שלום, אינכם משתמשים בגרסה מתקדמת של דפדפן הכרום. על מנת להיכנס לכיתה במערכת הסנטרה, נדרש שינוי של הגדרה ספציפית בדפדפן. בכדי לשנות את ההגדרות, עליכם לפעול בהתאם להנחיות הבאות. ראשית, עליכם לפתוח חלון חדש בדפדפן הכרום. בשורת הכתובת, הזינו את הכתובת הבאה. כתובת זו מופיעה גם במדריך למשתמש המופיע בהודעה שקיבלתם. בחלון שיפתח, יש ללחוץ על הקישור Enable, אפעל, ולאחר מכן, יש ללחוץ על כפתור אפעל מחדש הנמצא בתחתית העמוד. בסיום הפעולה, ייפתח דפדפן הכרום מחדש. עליכם לחזור לעמוד ההודעה באתר נחשון, וללחוץ על כפתור ההמשך. לחיצה על כפתור ההמשך תאפשר את כניסתכם לכיתה. בהצלחה!